בגיל 60 שמתי לב שהזין נעשה ארוך יותר. מה זה הספר הזה? שמש, שמש, אהרון שבתאי? אהרון שבתאי הוא שורר הגון. שהזין נעשה ארוך יותר. תודה רבה. מעניין, אפשר להשאיר את הספר? וואו. בוא נקרא את זה ביחד. יאללה. תן לי יאללה. בגיל 60 שמתי לב שהזין נעשה ארוך יותר. אין עוד סבלנות לאחסן ספריות בראש. להשגיח את בעלך לישון. שפחה איטית. שעדיין בחצות. מוכנת את שיעורי איטיקה. נמאסו עליי גננות השירה. כמרי האקדמיה. בעיתון משוחחת חבורת מנובלים. שמריח פיותיהם אני סותם את האף. בואי נתפשט. נשמע ברי וייט. הכוס שלך אוחז את הזין שלי. האם שלך אוחז את האם שלי. הכוס שלך אוחז את הזין שלי כחבר שלוחץ את יד חברו. חבר, אל תרפה. הרפיה וזה, לא כל כך נעים. זה טוב. חיכוכים, מתבהר החושך בחדר. תוך חיכוך, מתבהר החושך בחדר, ורסיסאו, הם שירות יפה ומספיק. במדינה מחורבנת כזאת. שבה מלקקים את הסוליות לגנרלים. מי כתב את זה? דה.